המקום הכי יפה ביפו, בין מים לשמיים, היכן שאפשר להרגיש את הקצב של הגלים ולהריח את הדגים שמביאות הספינות לנמל, שוכנת אג'מי. משפחת חימל, סאג'י ואשתו נפיסה, נמצאים כאן כבר 60 שנים, אבל עכשיו מישהו רוצה שהם יעזבו את הבית. כדי להגיע לבית בקומה השנייה, צריך לטפס על מדרגות תלולות. הגרם המקורי של הבית, מלפני 100 שנים, עומד בפני קריסה, את הגרם החדש שבנו מבטון הורה בית המשפט להרוס, ועכשיו המדרגות מוצבות על גלגלים, מעין פתרון זמני שכזה, מובלעת בחוק, מבנה נייד שאי אפשר לפרק. הבית שלי לא יודעים מה, עד היום הם לא יודעים מה לעשות איתי, להוציא אותי, להישאר, להשאיר את המבנה, אני נע כזה, אני צולע. כל מה שאתה רואה יפה, יבנו ויעשו, ועל חשבון מי? על חשבונך. על חשבון האנשים. כל מה שאתה רואה זה על חשבון הדיירים שהיו. אני אחד מהאנשים. והשכנים שלך? גם כן, זה אותו סבל, אותו סבל. הכנסייה הייתה ערבים ויהודים. היה האזור הזה מאוכלס בערבים ויהודים. אבל הייתם סובלים באמת? כן. ממה מבעות הסבלים? לא. רק תקשיב, לא סבלנו מהאנשים, סבלנו מהתופעות, אבל לא סבלנו מהדיור. אבל מה, בלילה היו מסובבים כאן, זה היה אזור לא כל כך טוב פעם. כן, נכון. ומתי התחילו לבנות כאן? אפילו היינו מפחדים לרדת מהבית. מה, היית מפחדת לרדת? כן, למה היה אזור מפחיד? מפחיד. אז היהודים התחילו לברוח, השלטונות התחילו להבריח את היהודים, רוצים רמת חיים יותר טובה. אז התחילו להתפנות. בהחלט, היום תבוא לכל בן אדם יהודי שיתפנה מפה, הוא יגיד לך, חבל שיעזב. מדי שני וחמישי זוכים בני משפחת חימל לביקור מהיזמים המקומיים, שרוצים לקנות את הבית שפעם היה שווה רק כמה אלפי דולרים, והיום שווה מיליונים. או, זה סיפור. אבא שלי היה פה במבנה. אבא שלך היה פה במבנה? כן, אבא שלי. זה מבנה חדש יפה? כן, זה המבנה. היום, המבנה הזה, אני לא יכול לקנות מזה שבנה, היהודי הזה. בהבית של סאג'י ונפיסה אנחנו נוסעים לרחוב הצדף. פעם חולות עם כמה בתים, והיום ארמונות של מיליונרים. משגריר שוויץ ועד לאדריכל אילן פיבקו, כולם רוצים חתיכה מהנוף של יפו. עם הבתים האלה פה? הבתים האלה שייכים לכל מיני אנשים שרצו לגור באווירה אוריינטלית. כל האזור הזה זה אזור שנכנסה אליו אוכלוסייה יהודית מאוד עמידה. ולתושבים הערבים של אג'מי יש סיכוי בכלל להגיע לבתים האלה? שמע, אתה צריך לעשות חישוב של כמה לוקח לחסוך את הבטחת הכנסה כמה שנים כדי לקנות חדר בבניין פה. נראה לי שזה 900, 1,000 שנה. בזמן האחרון החלו להגיע למשפחות בשכונה צווים מנהליים. חלקם דרשו לפנות מיד את הבית, חלקם הורו להרוס תוספת בנייה לא חוקית. תוך כמה שבועות הגיע המספר הזה ל-500, כשעל כל מגרש פנוי מקימים בניין מגורים ליהודים בלבד, לתושבים קשה שלא להרגיש שמדובר בטרנספר. מקווים לא להגיע למצבים שהקהילה המקומית פה תתפוצץ כמו שהיה באוקטובר 2000, כי בסופו של דבר אם אתה לוחץ זה מתפוצץ. אז מרוב שיש בעיות ביפו, בסוף תתפוצץ יפו, תתפוצץ בסוף. תזכור מה אני אומר לך, בלי שום קשר, יפו תתפוצץ יום אחד, וזה גרוע, זה יהיה גרוע. אני אומר, הלוואי שזה לא יהיה, אבל אני רואה את זה. יפו תתפוצץ.